התנועה. ברון על בלוסום גיים, 8 שניות להתקפה הזאת, בלוסום גיים לוקח את זה שוב. פעם אחתי, כדור בידיו של קובינס, וזהו דה. ווריק לוקח את זה. תומסון בא לחסום, וייס לניטור לשתיים. קובינס סוגר טוב את תומסון להשתלט. אתם שוב איתנו. האיש החם. אפשו נשאר חופשי מחוץ לקשת. כמעט זה נכנס, רק כמעט. קובינס. פרגו. מכניס את זה נהדר למיטשל, שמכניס את זה נהדר למונרו. והתקפה נפלאה של ראשון לציון. חמש שניות, ווילבקין. לוקח את זה פנימה. סוקין עומד יפה ועוצר אותו. הבא על קובינס.